הכפר האקולוגי ימי מדבר נמצא בערבה 100 קילומטר לפני אילת. באים אליו אנשים המחפשים התנתקות ממרוץ החיים המטורף. הצטרפנו לסדנת יוגה בחברת אנשים מכל קצות הארץ, צעירים ומבוגרים בעלי עיסוקים שונים, בהנחייתה של גלית לוין. אלה היו 4 ימים של תרגול יוגה, הליכה בשתיקה ושיחות לתוך הלילה על מהות החיים. יצאנו להליכה מדיטטיבית בשתיקה, המאפשרת התבוננות פנימה והתמזגות עם הטבע. חוויה כה עוצמתית עדיין לא חוויתי. בזווית העין ראיתי את מיכאל נכנס לאווירה, בתחילה בהיסוס ולאחר מכן בטבעיות גמורה. לא היה פשוט לשכנע את מיכאל בן זוגי לוותר על נוחות הבית, המזגן והטלוויזיה. הוא הסכים רק שהבטחתי לו למלא את הבגאז' בקונסרבים של טונה. בגלל שזה מדבר, אין פה מסיכי דעת. זה השממה והשיממון, זה השמיים והארץ, זה המזג אוויר שלפעמים לא פשוט ולפעמים מפנק ביותר. ויש לזה איכות שעובדת פנימה מאוד חזק, שזה המטרה בעצם של הסדנה. גלית היא מנחה מיומנת, בעלת ידע מעמיק ונרחב. הצליחה להוביל אותנו דרך תרגול ומדיטציה לפגוש את עצמנו. מסר אהבת האדם, החמלה וקבלת האחר נגע עמוק בליבנו. השילוב בין מדבר רוח וחומר תרם רבות לחוויה. כמו שאתם יודעים, הסדנת יוגה צריכה לאכול, והאוכל שאנחנו מבשלים פה הוא בעצם אוכל טבעוני איירובדי, שזה אומר שאין לנו כמובן בשר או דגים, אין לנו, זה בעיקר, סליחה, בעיקר אינים, אז אין לנו חלב ולא ביצים, וזה הטבעונות. ועכשיו לאיירובדי אז גם אין לנו בצל ולא שום ולא פטריות. מה עוד אין לנו? חריף. חריף גם אין לנו. אין טעם. ובכל זאת מנסים ומשתדלים לשים מלא טעם. בגדול זה עסק משפחתי. ככה כל המשפחה מאוד תומכת, עוזרת וזה נורא כיף. אנחנו מאוד אוהבים להיות ביחד, אנחנו מאוד עוזרים אחד לשני, ומזה צמחה השותפות הזאת של העשייה הזאת. אני אישה הרפתקנית, ולא פעם הצטרפתי לסדנאות מהסוג הזה. הייתי בהודו ואיסלנד, אכלתי אוכל צמחוני, טבעוני, אירובדי. אני חייבת להודות שאוכל טעים כמו בסדנה הזו לא אכלתי. הייתם צריכים לראות איך מיכאל טרף את הטופו. וכל הקונסרבים חזרו הביתה בשלום. כאן ערכו שולחן מרשים ביותר, עם מגוון של ריחות, טעמים וצבעים, תאווה לעיניים ולחך. זה נורא כיף, כי זה גם מקום שונה שאפשר לבשל בו ולהיות בו, כי זה מדבר, כל כאן אווירה טובה. אם אתם תבואו לפה, אתם באמת תראו כמה כיף כאן.
אמנם באנו לסדנת יוגה, אך הסקרנות לא הניחה לי, עד שפגשנו את יאיר, האיש מאחרי הרעיון המדהים הזה, להקמת כפר אקולוגי ימי מדבר. אני מניח שאם הייתם עושים סקר ושואלים 200 איש, צימר, מה אתם רואים כצימר, אז היו כולם אומרים, יש טלוויזיה, ויש DVD, ויש חונת אספרסו, ויש ג'קוזי, ויש כמה אייטמים כאלה. אנחנו ניסינו להתרחק משם, כן לבוא לפשטות. למשהו, כן, לגמרי. וכל המסיכי דעת האלה, ככה אני קורא להם, כאן יש לך משהו אחר. המקום נולד מזוג עזוי, עם רעיון עזוי, בלי שום ניסיון קודם, כי אני לא קבלן ורינת לא קבלנית. אני למדתי מנהל עסקים בכלל, ורינת למדה עיצוב גרפי. עשינו פה, אני אגיד בכנות, טעויות פסיכיות. היינו מאוד קרובים לשם, סף קריסה אמיתית. אני לא מאדיר מילים ולא מעצים מציאויות, פשוטו כמשמעו. הבנייה באדמה בדרך כלל, יש איזשהו חוק זהב שבדרך כלל, באופן גס, מלווה אותה. והוא מדבר על 70% חול ו-30% חרסית. חרסית זה בעצם הדבק שמחזיק את החומר. ברגע שאתה שומר על היחס הזה, אתה מקבל חומר עם עמידות וחוזק מאוד מאוד טובים. אם יש לך את הרצון, את הנחישות, את נגיד את החריצות, לעשות את זה, את יכולה גם. במיוחד שאנחנו מדברים על חומר שהוא ידידותי. כמו שאת יכולה לעבוד ממש עם ידיים חשופות וליהנות גם מהתהליך. זה לא, יאללה בוא נבנה משהו. לא, לא, ממש לא. יש תוכנית הנדסית, יש היתר, יש רישיון, כאילו הכל מסודר. כשהגענו ליישוב, היינו בין המשפחות הראשונות, לא היה לנו מים ביישוב, היינו צריכים להביא מים עם ג'ריקנים מהיישוב השכן. אתה לומד כמה מעט מים אתה באמת צריך. אז התקופה מדהימה, מאוד אהבתי אותה. האדמה פה הייתה אדמת ראשים, לא היה פה כלום. כאילו חשמל יש לי בערך שנתיים. אני כבר עובד איזה 7-8 שנים. אז עשינו משהו שהוא עתיק, לא המצאנו כלום, שירותי קומפוסט. ניסינו לשמור על שני כללים בשירותים האלה. אחד, שהמתקן, קליטת התוצרת, מה שנקרא, נמצא משהו כמו 2 מטר מתחת לאדמה. זאת אומרת, אין קשר עין של הלקוח עם התוצרת, זה לא נעים אסתטית. ושתיים, ככל שאנחנו יכולים, שלא יהיה ריח. אידיאולוגית אני יכול להגיד שזה משהו שידוע להרבה, שצרכן המים העיקרי בכל בית רגיל הוא בדרך כלל האסלה. עכשיו בוא נוסיף לזה את העובדה שאנחנו לוקחים את החומר הזה, מקמפסטים אותו, נותנים לו שנה וחצי, שנתיים. אז כל הקומפוסט, כל העצים שאתם רואים פה, בעצם יושבים על התרומה האישית שלכם. סוף שבוע זה בדרך כלל 2 לילות, אז אנחנו עושים סדנה בחינם. סדנת בנייה באדמה, שהיא בדרך כלל קצת על הבנייה. והחלק השני של הסדנה זה פיסול באדמה. חומר, עוד פעם, אותו רעיון של חומר, רק חומר יותר עדין שממש אפשר לפסל איתו.